אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל בואו להתארגן איתי לחתונה שלי. רואים שאני מתרגשת, נכון? טוב, אז התחלתי עם המזוודת איפור שלי הנדירה. פתחתי הכל שיהיה לי יותר נוח, ושאני אראה הכל. ויאללה, מתחילים בעבודה. שמתי קרם פנים שהוא גם פריימר, שכל האיפור יישאר לי במהלך כל הערב. החדרתי אותו ממש לפנים, ואפילו עשיתי מסאז' קטן. עברתי לקרם עיניים שזה סופר חשוב. האזור הזה נורא דקיק והוא חייב תשומת לב. סירקתי את הגבות שלי טוב טוב, שיהיו כל הערב מורמות, ושמתי כמובן מסכה לשפתיים. אחרי שהכנתי את כל האור, אני שמה לי קורקטור. שימו לב להבדלים, וואו. ומכסה את כל הכאויות והפיגמנטציה שיש לי. ועברנו לעיניים. אני רוצה שהעיניים שלי פשוט יבלטו, אז פשוט חיממתי אותם ככה משתי הצדדים, אבל באמצע השארתי ריק. עברתי עליו עם קונסילר, ואחרי זה עם צללית זהובה. וכמובן איילינר, אין, גם בחתונה שלי אני מכורה לאיילינר הזה, והדבקתי ריסים. רציתי שלא יהיה לי יותר מדי מקאפ, אז שמתי שכבה נורא דקה. ועמידה, כן? המקאפ הוא של ארמני שאני מאוד מאוד מרוצה ממנו, שהוא עדיין משאיר לי אשכרה את הגלו. עברתי לקונסילר אחד כהה, ואחד בעיר להערות, וטשטשתי הכל כדי שיתמזג לי טוב יותר. עכשיו אני עוברת לחימומים, אני קצת רציתי להיראות שזופה יותר מבדרך כלל, אבל שישאר טבעי. וכמובן הסמכה קלה. קיבלתי הכל עם פודרה, כי אני חייבת שזה יישאר לי עמיד לכל הערב. והשארתי אותה קצת בזמן שאני עוברת על היבשים. פיזרתי את הפודרה עם המברשת, את כל השאריות, וחזרתי גם לסומק קצת. איזה גוון מושלם. מתחת לעיניים הוספתי עוד צללית חומה וזהובה. רציתי עדיין גלו מטורף, אז הוספתי שימר. ובתוך קו המים הוספתי לי גוון בהיר יותר. שמתי לי קצת נמשים, כי אני גם מכורה לנמשים. ושמתי תוכן. תקלטו, עכשיו אני הולכת לעשות שיער ושמלה. וזאת התוצאה. תקשיבו, אין כמו לאפר את עצמך ביום של החתונה שלך. וצר לי לבאס אתכם, אבל סתם עבדתי עליכם. הייתם נכנסות עם לוק כזה לחתונה? כי אני לגמרי כן. והתסרוקת, לא יודעת מה, יאללה, ביי ביי בנות. Love you.